נסתרות דרכי השם. בפרשה למדנו סיפור מטורף. משה רבינו כשהוא נולד, היה גזירה שכל הבן שנולד, מטביעים אותו בתוך היאור. אמא שלו שמה אותו בתוך היאור, בתוך תיבת גומה, ואז בת פרעה מגיעה, לוקחת את הילד. ואז היא רוצה להניק אותו, הוא לא מוכן לקחת חלב מאף אחד, חוץ מאמא שלו. אז מה שקורה זה שבת פרעה אחרי זה משלמת כסף לאמא של משה רבינו בשביל שהיא תביא לו חלב. עכשיו, בתחילת הסיפורים, בהתחלה זה נשמע, וואי, הלך עכשיו הילד בתוך היאור, בלגן וזה. אבל אחרי הסיפור, כשהסיפור מסתיים, אנחנו קולטים כמה חסדים היה פה. הילד נולד, הוא גודל בבית של פרעה, מקבל אוכל מאמא שלו, אמא שלו מקבלת משכורת על זה שהיא מאכילה אותו, ואז הוא גודל, ואז הוא מושיע את ישראל. קשה לכם עכשיו, תבינו שזה רק קצת זמן. זה יעבור, כי אנחנו בתוך איזשהו מסע, בתוך סיפור, זה יעבור. אנחנו לא צריכים לפחד, אנחנו רק צריכים להאמין בקדוש ברוך הוא ולפתוח בו, שהכל זה לטובתנו, ושנזכה לראות את הטוב בעיניים. אמן כן יהי רצון, אוהב אתכם מלא.